כאן ציור שהבת שלי ציירה ועכשיו אני רוצה להעניש אותו. אז אני נכנסת לאתר קלינג, מעלה את התמונה של הציור שלה, ובעצם כותבת פרומפט שאומר שאני רוצה שהציור ייראה יותר אנושי. בואו נראה מה קורה אחרי שכתבתי את הפרומפט. אני לוחצת Generate, מחכים מספר דקות, בדרך כלל 10 דקות, ושימו לב לתוצאה, סרטון שבה הדמות מואנשת. עוד ניסיון, העליתי ציור שיצרתי בצ'אט GPT, בדלי 3, של אומנות קלאסית, והנה אני מעלה גם אותה לאתר קלינג. במקרה הזה יצרתי פרומפט, שכאן אני בעצם רוצה משתתפים בנשף ירקדו ויראו ככה יותר אנושיים. גם כאן צריך להמתין 10 דקות, והתוצאה מקסימה. אפשר להעניש כל יצירת אומנות היום ולהפוך אותה לוידאו. שימו לב בקלינג שאפשר גם להפוך את זה לסטורי, לרילס, להגיד לו שהרקע יזוז, שהדמות תראה יותר אמיתית, וכמובן לשלוט גם בצבעוניות, גם בדמויות, כיד הדמיון הטובה.